כן, השבוע פרשת וירא, וידבר אלוהים אל משה לאמור, ויאמר אליו אני אדוני, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, אל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם. אומר המדרש רבה בפרשה חפי, אומר המדרש רבה, גדולה יפה, הקרבת פרעה שהקריב ישראל להקדוש ברוך הוא יותר מ-100 צומות ותעניות. האדם יש לו צרות ובעיות, ככה הוא מתקרב להקדוש ברוך הוא. כשצריכים את הקדוש ברוך הוא, יודעים שהוא שם. כשאדם אוכל ושותה דשן ורענן, אז וישמן ישורון ויבעט, שמן תאווית כסית, שכח אלוה עושהו, ואז הוא מרגיש ברוך השם שנן ושקט ולא צריך את הקדוש ברוך הוא. מה שאומרת הגמרא בדף ט' במסכת חגיגה, יפה עניות לישראל כמו סרט אדום על סוס לבן. סרט אדום על סוס לבן זה דבר נאה ומתקבל בעין, אדום מאוד, הלבן מאוד, זה נראה יפה, והרמז אדום זה דינים, יהיו חטאיכם כשנים, זה חוט שני שהוא אדום, כשלג ילבינו. אז המיתוק של עמידת הדין היא על ידי העניות, שאדם עני, אנחנו לא רוצים כזה, רחוק מאיתנו, על אלה, הדודנים שיהיה להם. אבל אנחנו רוצים להיות, ברוך השם, שיהיה פרנסה בשפע. העניות מעבירה דעתו של אדם על דעת קונו. ברגע שבן אדם עני, דקדוקי עניות יותר גרוע מהכל, ירובין דף ממא אלף. הגמרא אומרת, זה מעביר את האדם על דעת קונו עניות. אבל עצם זה שאדם נזקק, נצרח להקדוש ברוך הוא, לא עלינו, תראו, לא עלינו על שונאים של ישראל, שאדם, מישהו נכנס מהמשפחה שלו לבית חולים, פתאום איך הוא נהיה חזק בדת? איך הוא נהיה חזק בדת? דבק בהקדוש ברוך הוא, הולך עושה מצוות, מביא צדקות, עושה פדיונות, מתפלל מקירות ליבו, אפילו הבן אדם עצמו, מודיעים לו חס ושלום שהוא... חס ושלום, לא נשאר לו הרבה, מאי אוכיל הקירות ליבי ברכות דף יוד, על צדקיה המלך, שבא אליו הנביא ישעיה, אומר לו, צב אל ביתך, כי מתתה ולא תחיה, אמר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, מה יקולי? אמר לו, די, לא רצית להתחתן? יאללה, מה חשבת? העולם הזה, פרפר חופשי ומאושר, תחתן! ועולם הבא, אתה גם רוצה גן עדן? אין גן עדן, צב אל ביתך כי מתתה ולא תחיה, מתתה בעולם הזה לא תחיה בעולם הבא. מהי כולאי? לא רצית להתחתן. אבל זה כולה מצוות עשה דאורייתא. זה אפילו לא קראת, לא מיתת בית דין, לא. זה מצוות עשה דאורייתא שכל המצוות כלולים בה. תתחתן, תביא ילדים. ואם אתה מחליט לא להתחתן, אז תדע, מתתה בעולם הזה לא תחיה לעולם הבא. לא מכניסים אותו לפרגוד בכלל מי שלא מביא ילדים. ויש בזה, הבני אהרון כותב בשער הגלגולים 10 חילוקים. אחד שלא היו לו ילדים, לא רצה להתחתן, אחד שהתחתן ולא רצה להביא ילדים, אחד שהתחתן ורצה להביא ילדים אבל אשתו לא רצתה, אחד שהתחתן ורצה להביא ילדים ונפטרו לו כל בניו בר מינן, אחד שהתחתן ורצה להביא ילדים ואשתו רצתה להביא ילדים אבל הם לא הצליחו להיפקד, אחד שהבעיה היא אצלו, אחד שהבעיה היא אצל אשתו, אחד הבעיה בלי סוף. שם כותב הרב יהודה פתיה בביאור שלו מתוק לנפש על פרשת משפטים, זוהר משפטים, הוא כותב שאם הבעיה אצל אשתו והיא לא נותנת לו לשחרר, הוא צריך לכתוב גט, קריטות, זה מה לעשות. שעה הייתה 10 שנים, מקץ 10 שנים לאברהם בארץ כנען, ואז באה שרה, אמרה לו, בוא קח את שפחתי אגר, אולי ייבנה ממנה. מכאן למדנו 10 שנים שאדם נשאר בארץ ישראל, אחרי 10 שנים, אם הוא לא מביא ילדים והבעיה אצלה, צריך לכתוב לגט קריטות, לגרש אותה. אם היא לא נותנת לו לגרש אותה, אומר הרב יהודה פתיה, היא לא קמה בתחיית המתים. ככה הוא כותב. עכשיו, מה זה הוא לא נותן? אישה מתקדשת לדעתה, או מתגרשת שלא לדעתה. תגרש! לא רוצה לגרש אותה שלא לדעתה. והיא מסרבת, או לא נותנת לו להתחתן עם אישה אחרת. אצלנו הספרדים מעולם לא קיבלנו חרם רבנו גרשום. אדם יכול להתחתן עם אישה 1, 2, 3, 4, בוא נראה מה יישאר ממנו. אבל שיתחתן, הוא יכול להתחתן עם כמה נשים שהוא רוצה. מה אתה רוצה, משה? עם כמה התחתנת? למה לערבים מותר? תן להם, שיקחו כמה שהם רוצים. למה? יותר טוב. תראה איך זה מחליש אותם. גם ככה היום זה כבר לא משעיין. היום הם כבר לא... היום הנשים, וואה, שם בפטמה ונסרין. אבל בכל מקרה, אז זה...
אדם עכשיו אין לו ילדים, תראה איך הוא בוכה לקדוש ברוך הוא. ישעיה איך בכה, וישב חזקיהו פניו אל הקיר. אומרת הגמרא ברכות יהודה עמוד ב' למעלה, פניו אל הקיר, על איזה קיר דיבר? שתי פירושים, מן דאמר הזכיר את קיר שעשה אבי אבא, שלמה המלך, איזה קיר יפה בנה לך, כמה קירות בית מקדש בנה לך, התחיל להזכיר את הזכויות אבות שלו. לכן הגמרא אומרת לעולם התחתן אדם עם בת ישראל ולא עם גרת צדק. הגם שגירת צדק יכולה להיות פי אלף יותר מבת ישראל בקדושה, היא לא קיבלה נשמה מצד המלכות, מהכנפיים של המלכות, אבל עדיין גירת צדק יכולה להיות צדיקה ומדקדקת במצוות, לא כך אומר רבי אברהם הגר בתוספות במסכת קידושין בדף עין. למה הגמרא אומרת שמה קשים גרים לישראל כספחת? כיוון שהם מתגיירים ומדקדקים במצוות יותר מישראל, אז יש על ישראל כתרוג, דרד הגוי הזה איך מדקדק ואתה לא מדקדק. אתה בניו של אברהם, יצחק ויעקב ולא מדקדק. הגוי הזה שהתגייר מדקדק יותר טוב ממך. לכן קשים גרים לישראל כספחת. אבל יש גרים ויש גרים. הרמב״ם כותב בפירוש המשנה שגרים קשים בישראל כספחת, כיוון שמתגיירים לא לשם שמיים ולא עושים רצון הבורא ברוחו. אבל לעולם אומרים חז"ל, התחתן אדם עם בת ישראל ולא עם גרת צדק, אפילו שהתגיירה לשם שמיים. למה לא? למה לא? רוב הגרות צדק, כך קוראים אותם רות. למה? על שם רות, המואביה. עזבה את בית אביה ובית אמה, הלכה עם נעמי, קלטה, מחלוקת בגמרא ובזוהר. גמרא בבא בתרא ס' עמוד ב', בזוהר, זוהר חדש בדף עין ת'. האם הם גיירו אותם מחלון בחיליון את רות ועורפה לפני שהתחתנו, או לא גיירו אותם? לפי הגמרא לא, לפי הזוהר בוודאי גירו אותם, חס ושלום שהלך איתה שהיא הייתה גויה, רות המואביה, אחרי שגייר אותה, צדיקה. אז רות הייתה צדיקה גדולה, אומרת הגמרא לעולם יישא אדם בת ישראל, למה? שאם הבן שלו יהיה חולה בר מינן ואין לו זכויות שירפו את הילד, אז ירפו את הילד בזכויות של הסבא שלו. אפילו אם הוא נפטר מהעולם, או של הסבא של סבא שלו. שלישים, רביעים, הקדוש ברוך הוא זוכר לאלף דור. ואם זה גרת צדק, אין לה סבא ואבא, אין לה זכויות. לכן לא יהיה מזכות מי שהילד יתרפא ויפטר מהעולם. לכן אתה רואה שגם אדם יש, שאתה מתחתן עם בן אדם, זה לא רק איתו אתה מתחתן, עם כל השושלת. יש לך זכויות עכשיו לילדים שלך, של כל השושלת של המשפחה שלה. הנה תראה, בכה אמר זכור, כמה קירות חיפה אבי אבא בזהב, שלמה המלך. על מי הוא התפלל? על עצמו. בא אליו ישעיה, אומר לו, חלס, צבעה, כל טוב, נגיד עליך קדיש. אמר לו, מה תגיד עלי קדיש? אני רוצה לחיות, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, לא רוצה למות. אמר לו, לא רוצה למות, זה עוד זה. גזרו עליך בשמיים, קיבלתי נבואה, אתה הולך. אמר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא כך מקובלני מבית אבי אבא, שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על התייאש מן הרחמים. דף י' עמוד א' למטה, שורה האחרונה, ברכות. מיד סובב יחזקיהו פניו אל הקיר. יש מי שאומר פניו אל הקיר, היה הקיר שהזכיר לו את קירות בית המקדש בזכות הסבא שלי, שלמה המלך שבנה את בית המקדש, תציל אותי, בזכות אבות תושיע בנים. ויש מי שאומר פניו אל הקיר שזעק מקירות ליבו, מאי מאי אוכילה קירות ליבי. הלך לבית המקדש, בכה לה הקדוש ברוך הוא, תרחם עליי. לא רוצה למות, רוצה לחיות, תן לי חיים ארוכים. לא רוצה, מאי מאי אוכילה קירות ליבי. מכאן למדה הגמרא, תראה איך בן אדם, כמה שיש לו צרות הוא מתחזק. מתחזק, למה אוכלים ביצה קשה בליל הסדר? הביצה היא המאכל היחיד במטבח שמחממים אותו הוא נהיה קשה. כל המאכלים במטבח, ככל שאתה מחמם אותם יותר, מתרקחים יותר. בשר, עופות, דגים, מה שתחמם נהיה רך. אני יודע מה, כל המאכלים שיש לך במטבח נהיה רך. היחיד שממצב צבירה של נוזל הולך ומתקשה, היחיד זה הביצה. גם קוגל. זה עם ביצים? תלוי איזה, מאיזה שנה הקוגל, גם זה תלוי. אז זה היחיד, למה אוכלים ביצה בליל הסדר? לומר לך שלמרות שהביאה עלינו דם וצפרדע וכינים וערוב הביאה למצרים, לפני זה, לפני שהביא לנו את 10 מכות האלה על פרעה במצרים, מה היה?
שיקע את התינוקות בדם, ימח שמו וזכר זכרו, פרעה הרשע, שיקע אותם בדית, הלך שיעבד אותם. 86 שנה אחרונות נולדה מרים בן החומות, 86 שנה אחרונות של השיעבוד גמטריה אלוהים, מידת הדין הייתה הכי קשה עליהם. הלא יכלו כבר וטל שבעתם אל האלוהים, מושיעה אותנו מן העבודה הקשה הזו, deliver us, יעני, deliver us. מה זה deliver us? You don't know? Come on. Of course you know. Don't play around, no? מה זה? שחרר אותנו. שחרר אותנו כבר, משה, שחרר אותנו ממך. אז עכשיו, סתם, אנחנו אוהבים אותך. אתה התלמיד המצטיין. טוב, בכל מקרה, אז עכשיו, ביקשו כבר די, לא יכלו יותר. אתה רואה שאנחנו אוכלים ביצה בליל הסדר, לומר שלמרות הצרות שהתחזקו עלינו, אנחנו מתקשים באמונה. אנחנו לא מתרככים, לא נחלשים, לא הולכים אחורה. אדרבה ואדרבה, נהיים יותר חזקים. ראית אומה כמו עם ישראל, באים עליהם יסורים והם זועקים לאלוהים שלהם יותר? אדם חס ושלום בית חולים, הוא מתחזק יותר באמונה. אדם צריך עכשיו נכנס לבעיות כלכליות, פיננסיות, מתחזק יותר באמונה. האמונה שלנו מתחזקת כמו הביצה קשה, לומר לך, גם אנחנו נהיים קשים ודבוקים בבורא ברוך הוא ולא מתרככים. הקשר שלנו לא נהיה קשר רופף עם הבורא. אדרבה, הולכים ומתחזקים יותר ויותר. על זה אומר המדרש, זה גם זוהר, זוהר בשלח דף מ"ז עמוד א'. הזוהר אומר שמה על מה שכתוב בפרשת בשלח, ופרעה הקריב, כשהוא בא לתפוס אותם עם הסוסים שלו. אפקטים. בא לתפוס אותם עם סוס ורוחמו, כל חילו 600 רכב בחור. לקח איתו לתפוס את עם ישראל בים סוף, לתפוס אותם, והשם היה חכם, משתבח הבורא ברוך הוא, השאיר את בעל צפון. את האלוהים של בעל צפון השאיר אותו ניחוחו על הים. כשהקדוש ברוך הוא עבר במצרים, ועברתי בארץ מצרים, וכתי כל בכורה בארץ מצרים, מבחור פרעה יושב על כיסו, וכל בכורה בשבי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. את כולם הוא הרג. ולמה הוא לא הביא מלאכים? ארץ מצרים הייתה מלאה כישופים, הייתה מלאה טומאה. אם מלאך היה יורד לתוך מצרים, המלאך היה מתבטל מהטומאה שהיו עושים שם. הם היו יכולים לראות מלאכים החרטומים. היו יכולים לבטל מה שהיו רוצים, היו מחשפים נאמבר וואן. הרבתי מופתי בארץ מצרים, כותב הבן איש חי. הרבתי מופתי, פשיטה בארץ מצרים, איפה? במיאמי? ברור בארץ מצרים. מה זה הרבתי מופתי בארץ מצרים? בשביל מה הוא מזכיר שזה ארץ מצרים? אלא לומר לך, מצרים מלאה כישופים. חגורה שחורה, בלק מג'יק, היו יודעים במצרים. אני לא עשיתי להם דם צפרדי הקינים, כל הפעלולים האלה בסוריה, שלא יודעים כישופים. במקום של הכישופים אני אראה את הכוח שלי, שכולם ידעו אצבע אלוהים היא. זה לא מכישוף. זה למה הוא נתן להם לרדת דווקא למצרים, למקום של הכי כישופים בעולם. שלא יקום מאן דהוא בעולם ויאמר, הכל היה כישופים, משה חס ושלום מחשף, ידעו את הכל. עד שהחרטומים בעצמם, אצבע אלוהים היא. אצבע ראשי תיבות, אין צריך בדיקה עוד. ידעו, זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. יד השם או יד, במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בערבים, דבר כבד מאוד. אז זה מה שהיה, תראה איזה עוצמה היה לו. הוא בא והראה את הכוח שלו. כשאדם עכשיו יש לו צרות ובעיות, מתחזק האמונה שלו בבורא ברוך הוא. ופרעה הקריב, שואל הזוהר, למה הקדוש ברוך הוא השאיר את בעל צפון מול הים? כשהוא עבר במצרים, כל העבודה זרה התבטלה. אם היה אבן, היה מתפוצץ. אם היה ברזל, היה נימוח. זה היה פלא עצום. הם היו שמים את העבודה זרה בכל מקום. אני הייתי בארצות הברית הרבה שנים, הייתי רב קהילה שם, גם בניו יורק, גם במיאמי. ובמיאמי פחות מוצאים את זה, כי הם פחות דתיים שם. אבל בניו יורק אתה מוצא קתולים מאוד מאוד אדוקים, ויש להם בגינה פסל של ג'סי פני. הוא עושה להם ככה. פסל של ג'סי פני, עומד, עושה ככה, אחריי לגיהנם, הוא לוקח אותם איתו, וילכו אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו המה. המצרים עשו את אותו טריק, האלוהים שלהם היה בן אדם עם גוף, עם ראש של כלב, והוא היה שמים אותו בכל מקום, כל קרן זווית,
כל זה קרן זווית במצרים, היה ראש של קו. לכן משה רבנו אומר, קצתי את העיר, אפרוס כפיי אל השם. הקולות מחדלון ומתן לו את החוד. הנה בסוף של הפרשה שלנו על הברד, המכה השביעית. קצתי את העיר, למה קצתי את העיר? תפלל בעיר. למה קצתי את העיר? הוא לא יכל להתפלל בעיר, כי העיר הייתה מלאה עבודה זרה. כל מקום שהוא היה מתפלל, היה נראה כאילו הוא מתפלל לעבודה זרה. לכן קצתי את העיר, זה גם הטעם למה עם ישראל לא יכלו להתפלל במצרים. למה? כל מקום היה עבודה זרה. איך תעשה? השם שפתי תפתח, ברוך אתה השם. שמו עבודות זרות בכל מקום. לכן וטל שבעם אל האלוהים, רק צעקו להקדוש ברוך הוא. לא יכלו להתפלל. אז זה, כשהקדוש ברוך הוא עבר במצרים, היית רוצה לדעת איזה רחוב הוא נמצא? אני יודע מה יש שם היה רחובות. רחוב אחמד מחמוד, רחוב אל פתן, רחוב, כל מיני רחובות שם יש שם היה שם. אז נכנס, איפה שהייתם רואים את העבודה זרה? כל העבודה זרה פה מתפוצצת, פה נמסה, מתפוצצת, הקדוש ברוך הוא עבר שם. ועברתי בעת מצרים, והוא זה שכל אלוהי מצרים מעשה שפטים, אני אדוני. הוא בעצמו עבר ועשה שפטים. אלוה אחד הוא השאיר, שזה בעל צפון, והשאיר את זה נכוחו על הים. זה היה כמו עמוד כזה, מול הים סוף, שהם האמינו המצרים שזה האלוהים של הים. ופרעו אמר, למה את זה הוא לא שבר? כנראה שבעל צפון חס ושלום יותר חזק ממנו. והקדוש ברוך הוא בכוונה עשה את זה כדי להפיל את פרעו בפח, כדי לקיים את הגזרה שאמר לנו כל הבן היאור התשליחו, אז עכשיו בדבר שבישלו בית בשלו, הוא וסוס ופרעו וכל רכבו רמה בים, הוא וכל החיל שלו הקדוש ברוך הוא נתן לים סוף לשטוף את כולם. למה עשה את זה? על זה יתרו חרד! וייחד יתרו, וייחד, בארמית, וייחד, וישמח, חדי, שמח, אבל הגמרא דרשה וייחד, בשרו נעשה חידודים, חידודים. מה זה חידודים? ראיתם פעם חתול שעובר לידי הכלב? היום אני עושה לכם מלא אפקטים היום. ככה היה, ככה היה ליתרו. מה? איתך השיער שלו הצטמרר. אמר, אתה ידעתי כי השם הוא האלוהים. אני לא ראיתי דם, אני לא ראיתי צפרדע, לא ראיתי קינים, לא ערוב, לא מכת בכורות, כלום לא ראיתי. אבל כששמעתי וישמע יתרו כהן מועד ינחותן משה, את אשר עשה אלוהים לישראל, כשהוא שמע קריאת ים סוף, כמו שכותב רשי, אמר, די, פה אני נכנע, השם הוא האלוהים, השם הוא האלוהים. על מה הוא נכנע? על מה הוא נכנע, ממה הוא נחרד? סטטיסטית זה לא הגיוני, בדבר שבישלו בה התבשלו, בגדרה שבישלו, באותה גדרה הם התבשלו, הם אמרו כל הבנו יאור התשליחו, מה הסיכוי, מה הסיכוי שהם ימותו בים? איזה סיכוי היה שהם ימותו בים? אפס. איזה סיכוי? אפס. וזה שהוא הרג את זה שאמר כל הבן היאור התשליחו, הכניס אותו לים ואת כל רכבו וסוסו וכולם טבעו כמו אבן במים עזים, ירדו במצולות כמו אבן, זה זעזע את יתרו יותר מהכל הניסים. לא ראיתי ניסים, אבל כששמעתי שהם סטטיסטית מתו במה שהם רצו להרוג אתכם, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, זה אחד לביליון הסיכוי. אצבע אלוקים. וכאן הוא חזר בתשובה. פרעו, כשראה את בעל צפון שעודנו עומד והשם לא פוצץ את בעל צפון, חשב חס ושלום שהאלוה בעל צפון יותר חס ושלום מהקדוש ברוך הוא. לכן לקח איתו 600 רכב בחור ושלישים על כולו, כותב הרב חידה עליו השלום רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, אומר שמה, שלישים על כולו, לומר לך שאתעין את כל הסוסים בכישופים. זה לא רק שמו, הרי גדולה בזעת הים יותר מבזעת מצרים, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף, תורי זהב זה בזעת הים עם נקודות הכסף, זו בזעת מצרים, שגדולה בזעת הים יותר מבזעת מצרים, תת עמוד א' למטה במסכת, ברכות, תני דרבי ענאי, אין נילה לבקשון בקשה. בבקשה ממך לחמור לישראל, בבקשה ממכם לכו ותשאלו מהמצרים כלי כסף, כלי זהב ושמלות, שלא יגיד אותו צדיק 400 שנה קיים בהם, עבדום ועינום קיים בהם, ואחר כך יצאו ברכוש גדול וקיים בהם. תגיד להם, עושים לי טובה,
שילכו יקחו כסף. משה כינס את כולם, אמר יש מצווה דאורייתא ללכת לקחת כסף מהמצרים, הוא בא לומר להם, והשם אמר ללכת לקחת הרבה כסף, הוא לא הספיק להגיד, הוא רק אמר את המילה המצרים, אף אחד לא נשאר שם. כולם ביבי, כמה שיעורים בדאורייתא, כמה אדם יוצא ידי שיעור? כזית, ככותבת, כביצה, דף ב-א' מסכת יומא, יש שיעורים. היה מספיק שיקחו כביצה 54 גרם ויוצאים ידי חובת השיעור. אלה לקחו 54 גרם? חז"ל אומרים בתת עמוד ב' נמל הברכות, עשו אותה כמצולה שאין בה דגים, או כמצודה שאין בה דגן, רוקנו את כל מצרים. כל מצרים, מה שהיה בזה, בארונות, במכת חושך היה כמו רנטגן. מכת חושך זה שבוע הבא, כמו רנטגן. היה שואל את המצרי, תגיד לי, אחמד, תגיד, איפה יש עוד כסף? תגיד את האמת. לא, אין אותה כסף, אני תלך, תלך, אני אותה כסף, אין, אין, אין. אמר לו, תגיד את האמת, אחמד, איפה יש עוד כסף? לא, אין יותר כסף, די לקחת הכל, תלך, תלך, רוח, רוח מן העון, רוח מן העון. פתאום הקדוש ברוך עשה נס, וגילה את האור הגנוז מששת ימי בראשית, כל הקירות שהיה מאחריהם את האוצרות, נהיו בהירות. וזה היה ממש שקוף, כמו רנטגן, עם תאורה. ואז היהודי אמר, גנבתי הכל. עכשיו המצרי הוא היה אדוק בחושך, חושך שלא היה עדר אור, היה חושך שתופס אותו ולא קם איש תחת אחיו שלושת ימים. ההוא בא לעמוד נתקע, ההוא בא לשבת נתקע, כולם איך שהם. כשבאה מכת חושך אחרי שלקח את הפיח כבשן וזרק אותו והרוח נשא את הפיח כבשן, כל מקום שהגיע הפיח עלתה, זה חושך של גיהנם. זה לא חושך רגיל של חוסר אור, חושך של גיהנם תופס את הבן אדם, הוא לא יכול לזוז. ואז הלך לקח, התעשרו מזה ישראל מכל הביזה. יותר גדולה ביזת הים. ביזת הים יותר גדולה מביזת מצרים. למה? איך יכול להיות? הרי הם רוקנו את מצרים, אמרת עשו אותה כמצולה שאין בה דגים, כמצולה שאין בה דגים, אז אין כסף. אז איך? אז איך? מאיפה כל הכסף הזה שהיה בביזת מצרים? זה מהארמון של פרעו. מהארמון של פרעו, קראתי את זה דווקא לא מזמן, שהרומאים, כשהיו יוצאים לקרב, היו לוקחים צבא ענק, ליגיונרים. וכולם באו להחריב בר מינן את בית המקדש. אז עכשיו כל אחד יאמר לעצמו, כולנו צבא אחד, למה שאני אסכן את החיים שלי? אז אני אלחם פה ככה, יעשה את עצמי, כשיגמר המלחמה, לפחות אני חיה, הייתה לי נפשי לשלל. לכן מה היו עושים? טיטוס עם מחשימו ואספסיאנוס, וככה עשה אחר כך אנדריאנוס, כולם עשו את אותו טריק. היו מביאים איתם המון זהב למלחמה. המון זהב היו מביאים לקרב. למה היו מביאים את הזהב לקרב? שהיו צועקים לחיילים, מי שיערוג יקבל! מי שיעשה פעולות גבורה יקבל עוד. מי שהיו מחלקים את זה, פרס ראשון, פרס שני, פרס שלישי, זה הרג 2, זה הרג 4, זה הרג 20, מי שיערוג יקבל. והיו רצים ועושים פעולות גבורות, למה? כדי לקבל את הזהב. פרו אותו דבר, את כל הזהב והכסף שהיה לו בארמון הוציא על הסוסים שלו. מאיפה הזהב והכסף הזה? זה יוסף. לפני שבועיים, שלוש, קנה את כל מצרים לפרעו, כל הזהב הגיע לפרעו. זה לא יכלו ישראל, שאלה אישה משכנתה ומגירת ביתה, כלי כזב וזהב וזמלות, איש מעט רעהו, אישה מעט רעותה. אף אחד לא הלך אצל פרעו בפנים לראות באוצרות שלו בבייסמנט, מה הוא הכניס. אבל זה כשהוא יצא ולקח איתו 600 רכב בחור, הוא לקח את כל הזהב והמיס על הכרכרות שלו בשביל שהוא רצה להחזיר אותם. מה זאת עשינו? כי שילחנו את ישראל, בוא נחזיר אותם יד. וכדי לשחד את החיילים הוא לקח איתו המון זהב, ואז ביזת הים הייתה יותר גדולה מביזת מצרים. מדרך הטבע משהו בעל משקל סגולי שוקע על הקרקע, זהב, כסף, אבנים טובות, מרגליות, שוקע על הקרקע.
אבל כאן היה נס, 10 ניסים נעשו לאבותינו במצרים ועוד 10 על הים. אחד מהניסים שכל הזהב צף למעלה, באו הגלים, כל החוף הים היה מלא זהב, תכשיטים, מרגליות, כולם היו שם, גם משה, כולם היו שם. עזבו, כולם הכניסו, הכניסו, די, יצאתם בכזית, כביצה, ככותבת יצאתם. לא, פה הם רצו שיעור חזוני, שיעור חזון עובדיה, שיעור רבנו תם, רבנו גרשום, רבנו ירוחם. לקחו את כולם, רצו לצאת כולם את זה. עכשיו, פרעה, אומר הרב חידה, בפשט הטעין את הזהב שלו, את הסוסים מזהב. אבל על דרך הסוד ושלישים על כולו, רמז לאל שעל דרך הסוד הטעין את הבהמות, את הסוסים, בכוחות כישוף. הם היו סוסים שדוארים כמו מכונית. פתאום אם היית שמה, משה, היית רואה את הסוס, שמו עליו כישופים, הסוס פותח את העיניים שלו, פתאום עיניים אדומות. עיניים אדומות. ואז הסוס התחיל לדאור. והיו טוסים במהירות הבזק. תבין מה זה היה שם, איזה סוסים היו לפרעה. ועשה הקדוש ברוך הוא את הכל כדי שיהיה פעולת הסחה שיכנסו לים. מחלוקת בגמרא בדף ט' ו' מסכת ערכין, שיטה מקובצת על הדף אות י' ג', ושם כתוב שבאמת ים סוף נפתח ל-12 חלקים. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, עושה את בנימין, כל אחד בחצי שלו, ונכנסו ועשו פרסה לאותו, מי שמכיר את המפה, הם לא היו צריכים לעבור את ה... לעבור את, הנה, את, ה, את הים. זה לא מה שראיתם בפרינס אוף איג'יפט. לא! Can be a miracle if you believe? לא היה את זה שם. מה אתה? אתה אומר, כי אתה, כל אתה יודע, אתה. כל אתה יודע. אל תתאמן. אלא מה היה שם, משה? הם נכנסו ופשוט עשו פרסה וחזרו לאותה גדה. אז עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא עשה את הכל? כדי להכניס את המצרים לים, לקיים בהם את הגזרה של כל הבן היאור התשליחו. כמו שאתם אמרתם, אתם גם טיפלו בים. ולכן כל זה היה פעולת הסחה בשביל להקריב את עם ישראל להקדוש ברוך הוא. ופרעה הקריב, דרש הזוהר בשלח דף ממזיין עמוד א', מה זה הקריב? הקריב את ישראל, בפשט, הקריב, היה צריך להגיד קרב. עם ישראל מסתכלים מאחורה, נזדעזעו. את מי רואים מאחורה? את פרעה ואת החיל והזדעזעו. אמר להם משה, תירגעו. כאשר ראיתם את מצרים לא תראו מודד עולם. והתחילו להזדעזע, לא ידעו מה לעשות. אמר להם, די, תדאגו, הקדוש ברוך הוא ילחם לכם, אתם תחרישון. הוא יגן עליכם. שמע את זה ככה, מיד פתח להם את הים, נחשון בן המדדף קפץ לים, דם הגיעו מים עד נפש, פתח את הים, 12 חלקים, בסוף הם נכנסו. אז היה צריך להגיד, ופרעה קרב, הוא קרב לעם ישראל. מה זה הקריב? מה זה הקריב? אומר הזוהר בשלח ממזיין, הקריב את ישראל לאביהם שבשמיים. מתי הם נדבקו בבורא ברוך הוא? כשצר, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה. רק אז ושבת עד השם אלוקיך באחרית הימים. רק אם יהיה לך צר, חס ושלום, יהיה צרות, מתקרבים יותר, מתחזקים יותר באמונה. וזה דומה למה שאומרת הגמרא במגילה דף י' ד'. מה השפה שהוא קיבל? מה זה שהוא הקריב את עם ישראל? מה הוא קיבל שכר על זה שהוא הקריב את עם ישראל? הוא בסוף לא מת, והוא הלך ומלך על נלווה העיר הגדולה. יש עוד דברים. כן, מה הוא עשה עוד? קיבל וילה בבוכרים? יש לו בן אדם שמת, כן. הוא רוצה שיתבלו אותו במקווה. הוא התאבל במקווה. כן. זה היה גדול. כן. דבר שני, בן אדם רוצה שיהיו לו הרבה אנשים. הוא זכה שיהיו לו 600 אלף. בלוויה שלו, כן. מה כן? ודבר שלישי, שרוצה שאת הכסף שלו יחלקו לצדקה. ואת כל הכסף שלו חילק לעם ישראל לצדקה. יפה, שמעת את זה ממני בשנה שעברה, או שלקחת את זה ממרכבות ארגמן? מהרב סופר? מאיפה שמעת? תגיד את האמת. זהו זה. רבותיי, דומה לזה במגילה בדף י' ד', עמוד א' הגמרא אומרת, שם הגדולה הייתה 10 הבת של אחשוורוש, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שניסו להחזיר את עם ישראל בתשובה, שרה, מרים, דבורה, אביגיל, אסתר, חנה, חולדה, גולדה מאיר. אלה! לא, היא דווקא מהנביאות השקר, על האבדיל, הטמא והטהור. אלה היו 7 נביאות הקדושות,
ו-48 נביאים, יהושע, שופטים, שמואל, מלאכים, ישעיה, ירמיה, תרעשר, הושע, יואל, עמוס, עובדיה, יונה, מיכה, נחום, חבקוק, צפניה, חגי, זכריה, מלאכי, 48 נביאים היו לנו, כל הנביאים ניסו להחזיר את עם ישראל בתשובה, נביאות ניסו להחזיר את עם ישראל בתשובה, לא חוזרו בתשובה. אבל רק אמר אותו רשע פרסי, יכתב בעיני, יש לנו עם אחד ומפורד ומפורז בין העמים, עוד מעט היורצייט שלו, ימח שמו וזכרו, עוד מעט. היה אסטרולוגוס גדול, כותב המארחו. שער הכוונות, סוף שער הכוונות, דף קופטט. ושם הוא כותב שהמן היה אסטרולוגוס גדול, ישנו עם אחד, ישנו האלוה שלהם, הוא ראה שזה היה בדורמיתה. וכשזה בדורמיתה, אין השגחה חס ושלום על עם ישראל. ובגלל זה... הוא אמר, עכשיו שעת כושר לחסל אותם. הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא יעשה טריק אחר ויכנס מוחין דה אבא בתוך נוקדזה ותתבצבץ עטרת מורדכי מתוך יסוד דה נוקדזה ותגן עלינו. ולכן יום פורים זה יום עצום וקדוש שביום הזה יש אהרת מורדכי, זה אהרת יסוד דה אבא, זה משהו עצום, מי שלא הבין לא משנה, אבל יום עצום שכל היום כולו זה יום מסוגל לתפילות, לקבלת התפילות, לניסים, יום עצום פורים. פורים וכפורים, אומר הזוהר, זה זוהר בתיקוני הזוהר, תיקון כף א', שזה אותו, יש לזה אותו, אותה משמעות מהכוח של זה. תראה, רק אמר אותו אחד, ישנו עם אחד, הוריד אחשוורוש את הטבעת שלו, אמר, העם נתון בה, כסף נתון לך, והעם תעשה לו טוב בעיניך, נתן לו את הטבעת, זה היה הטבעת שהוא היה חותם את הגזרות איתה, נתן לו את הטבעת, מיד כתוב שמה שחזרו בתשובה עליו שהוא סק, עד שהקדוש ברוך הוא הושיע אותם. ככה לעתיד לבוא, אומר רבי תנחומה הזקן, מדרש תנחומה פרשת בחוקותיי סימן ג', אם רבי אליעזר אומר, אם עושים תשובה לעתיד לבוא מוטב, שאין עם ישראל נגמלים אלא בתשובה, ואם לא עושים תשובה, מעמיד עליהם מלך קשה שגזרותיו קשות כאמן הרשע, עושה להם צרות וחוזרים בתשובה. אז מה ראינו מכאן? שמהצרות, מהיסורים, מהבעיות, אז אדם חוזר בתשובה. אחר כך מה אמר לנו? כי כבד לב פרעה, לך. תגיד לו, אותך מסתולל בתוך עמי לבלתי שלחם. מה זה מסתולל? אז רש"י כותב, וזה גם אונקלוס כובש, ואין דוגמתו במקרא. אותך מסתולל, אתה כובש אותם בעמי לבלתי שלחם, אני אלמד אותך לקח. הוא בהתחלה אמר לו, מי זה השם אשר ישמע בקולו? את השם לא ידעתי ואת בני ישראל לא השלח. יש לך טעות, משה, יש לך טעות שאני אשחרר, אני לא משחרר אף אחד. No one goes anywhere. Everybody stay around. אמר לו, מה? אבל השם אמר, שלחת מי? אז פרעה אמר, מי זה השם? את השם לא ידעתי ואת בני ישראל לא השלח. כולם נשארים, אף אחד לא זז. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מי זה השם? אז אני אלמד אותך מי זה השם. דם, צפרדה, קינים, ערוב, דבר, שכין, טק, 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 מכה, מכה. גמרא אומרת משנה במסכת עדויות פרק ב' משנה י', 12 חודש התפרסו מכות מצרים. 12 משפט משפט המצרים, 12 חודש. חמישה משפטים היו 12 חודש. גוג ומגוג לעתיד לבוא 12 חודש, איוב 12 חודש, גיהנם 12 חודש. מה? הוא אמר מי אשר? 10 מכות. בקיצור, אז עכשיו, זה חידושים לא שמעת נוזל מעולם. לא יודע, זה הפרפראות שמהקוראן. מה? ים של שלמה. ים של משה. מי השם? כן. עשר מכות, יעני, משה תיבות. יוד ומי. יש לומר מי, קיבל עשר מכות. בקיצור, אז עכשיו... זה מה שהוא אמר, מי זה השם אשר ישמע? יש לי חידוש יותר יפה משלו, מי ראשי תיבות מ-10 מכות. יפה? לא הולך. לא הולך? איזה מכה. בכל מקרה, אז זהו אמר, אתה לא יודע מי אני? אני אלמד אותך. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, עד שלא יאכל יותר בים, הוא אמר, מי כמוך באלים השם, מי כמוך נהדר בקודש. ושואל את הגמרא, איך זה יכול להיות, הראשון לא דגוש, השני כן דגוש, אלא הראשון לא דגוש, הוא אמר, מי כמוך, נכנס לו המים לתוך הפה שלו, רגע לפני שנפטר את זיבולה בטרייטה, חיכו לו, תשב אנוש הדקה, דרשה הגמרא חגיגה בירושלמי, עד לכדוכה של נפש.
מי חמוך, אמר הקדוש ברוך הוא, חזר בתשובה. אחזו בציציות ראשו, העמידו על שפת הנילוס, ואמר, מי כמוך נהדר בקודש. זה המשפט הזה, פרו אמר אותו ושיבצו אותו בתוך שירת הים, לומר לך, תראה מה זה, הקליפה התכופפה בסוף. בסוף התכופפה, היה עקשן, אבל שבר אותו הקדוש ברוך הוא, כמו שכותב הזוהר, פרשת יתרו בדף סמך זין. אומר השם, מי כמוך באלים השם, זה פרעו. מי כמוך נהדר בקודש, זה יתרו. שתיהם היו מצד הקליפה. זה כהן און יסוד דקליפה, זה פרעו, מלך מצרים, תפארת דקליפה. התפארת דקליפה התכופפה מי כמוך, והיסוד דקליפה זה כהן און דקליפה, זה היה יתרו, נכנע ואמר, עד ידעתי כי השם הוא האלוהים. זה היה המומנטום של כל הסוגיה כאן, של כל מעמד מצרים, שהקליפה התכופפה, התמתקה, נכנעה על הקדושה. זה כל השטיקל של יציאת מצרים. לא רק שהוא שבר את הקליפה ונתן לנו ללכת, אלא שגם הקליפה הבינה שהשם הוא האלוהים. זה היה כל העניין של יציאת מצרים. ויאמר השם אל משה, ראה נתתיך האלוהים לפרעה, כותב זוהר חדש דף פיתת עמוד א', ויאמר השם אל משה לאמור, ראה נתתיך האלוהים אל פרעה, חקק על משה רבנו שם אלוהים, ופרעה הכיר את שם אלוהים. ולכן הוא אמר, מי זה השם? הוויה הוא לא הכיר, אבל אלוהים הוא כן הכיר. ולכן חקק על משה שם אלוקים, ואז כשמשה היה נכנס, היה לו בפנים אימה. נתן את אימתו של משה על פרעו. ולכן פרעו נכנע לפניו, הוא הבין, הוא פחד ממשה רבנו. אבל בסוף כשמשה רבנו עלה להר סיני, אומר שם הזוהר חדש דף פיתת עמוד א', שהזדכך משה והזדכך עד שעבר ממנו שם אלוקים ושם עליו שם הוויה, שנאמר עלה אליי הארה ואהיה שם ואתנה לך. אהיה שם ואהיה אותיות הוויה, שם בהר סיני אתנה לך, את שם הוויה אני אתן עליך. ואז משה רבנו קרן אור פניו ולא יכלו עם ישראל להביט בו, כי הוא היה ותחסרהו מעט מהאלוקים, היה ממש מזוכח כל כך כמו המלאכים שנקראים אלוקים. אז יש עוד הרבה, הפרשה הזאת מלאה וקדושה על גדודיה, בהמון חידושים יפים, הבאתי את הכל בספר שלי, מרכבות ארגמן על התורה, אפשר להשיג אותו בחוץ, תראו מלא בשר וחידושים מתוקים מכל חלקי הפרדס, תוכלו להשיג בחוץ אצל אהרון, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות, תראו עינינו ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן.